יש דבר כזה מלחין ישראלי או ארץ ישראלי. כן. אני לא חושב על זה כל כך הרבה. אין, או יצירה אחת היא טובה, משכנעת, כולם. לא חשוב שקומפוזיטור ישראלי עשה אותה. יופי, אם זה ככה. אבל חשיבות של ישראליות לא כל כך גדולה, אלא חשיבות של היצירה בעצמה. אתה, אחרי 70 שנות יצירה ו-50 שנה בארץ, בן חיים שרוי בביתו, עם רעייתו הלי, האישה שהייתה אמו ולצידו בימים של חדוות היצירה ושל איסורי הגוף. אני הכרתי אותה באוגסבורג, כאשר הייתי מנצח האופרה. היא הייתה רקדנית, אני התאהבתי, התאהבנו, וכאשר אני יצאתי באופן הכרחי, עזבתי גרמניה כדי לעבור הנה, אני הצעתי לאשתי, בעתיד, גם כן לבוא. היא הסכימה. בשנת 1934 היא באה באוגוסט, במאי 35 היא ילדה בן, שאתה ראית, עורך דין היום. יגרום לה היום שעים גדולים על ידי המחלה שלי. אני הייתי מאחל לה חיים יותר טובים, הרבה יותר טובים. היינו חיים טובים עד 72, כאשר קרה לי האסון.
כל מה שכתבתי כאן, מ-33 עד היום הזה, היום כבר אני דוייך, גמרתי. אני דוייך על העיניים, כבר לא עושים מה שרוצים. כל מה שכתבתי, שכאילו הטסטמנט שלי בשביל אורות הבאים. Eat the hummus.